טבלה מעניינת, שחיפשנו בה את יועצי משפט, כמובן המפורסמים שבהם, שבהם התייחסנו לזה, מנדלבליט וניצן, זו פגישה הטובה שלהם כמובן, והמילה יועצי משפט, זה הפה והמעניין ביותר, שמלמד אותנו קצת מה השורש, לצערנו, כמה שנים מנסים לתפור תיקים, ונובע, אין מה לדבר, זה ברור שזה סינת נתניהו, כל אחד יודע, זה ברור. היחד הזה של שנים ושנים מחפשים, ויש בזה משהו, ברור שזה סינה תאומית לנתניהו, וכיוון משפט שבלוי על נגיעות, על ידי מדינה, דברים כמו כנגד התורה, חסר בו את היושר, וזה בעצם מה שכבר כתוב בזוהר, שצרינו היועצים והשרים, המנהיגים, לפני ביאת המשיח, יהיו ערב רב, ערב רב שלא הולך עכשיו עם התורה כמובן, ויש לנו פה גם מי שעומד מאחרי זה, כיוון שהשמאל, המרץ, עושים הכל, כדי לסלק נתניהו, אבל התורה אומרת שנתניהו הוא חכם, חכם. לא לשכוח שהזמנים שלו היה, וכמובן שהדברים שהוא עשה הרבה הרבה בחוכמה, כל אחד מודה שכאילו בעולם כולו הוא מוכר כאיש חכם, מבין, חוכמה, תלונה, ושברוך הוא נתן לו את זה, זכה לזה. נתן יוד כבה, יש המתנה של יוד כבה, לא. ברור שיש שנאה לאדם כזה שמצליח, מה גם שהשמאל, מרץ, והיועצים האלה כנראה לא כל כך מעוניינים שאחד כמוהו ינהל את המדינה, אבל כנראה נשמיים, מה הרבי מלובביץ' לפי הרבה שנים, אני אמר שאי אפשר להרבה שנים, להביא את המשיח, אני מקווה שהמשיח קרוב, אבל דברים שהוא אמר שהתקיימו, כן. זמן רב הוא היה אצל בן גוריון, וזה אין לו ספק, ברכה של הרבי. בכל זאת, טבלה מעניינת, אקטואלית, מלמד אותנו לצערנו על מצב של מדינה שבנויה על נגיעות, על אסונות, על סנאות, ולא דרך התורה, תורת אמת. במשפט אמת, וצרינו שלא הולכים בדרך התורה, אלא בדרכים אחרות, אז רואים את המסב. כן, טבלה מעניינת ואקטואלית כמובן לימים אלה.